ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לעשות שני כרובים, כפי שכתוב, ועשית שניים כרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. והיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת, יהיו פני הכרובים. מנגד, במקדש שלמה אנו מוצאים תיאור אחר. אני מצטטת תוך דברי הימים. ויעש בבית קודש הקודשים קרובים שניים מעשה צעצועים ויצפו אותם זהב. וכנף הקרוב האחד עמות חמש מגיע לקיר הבית והכנף האחרת עמות חמש דבקה לכנף הקרוב האחר. כנפי הקרובים האלה פורסים עמות 20 והם עומדים ופניהם לבית. ומפרש רש"י את המילים מעשה צעצועים, תבנית ילדים וילדות עשה לקרובים, ושל עץ היו, ושוב ויצפהו זהב. לפי שני המקורות המתארים את הקרובים, שבמשכן ובמקדש שלמה, קיימים מספר הבדלים בצורה ובחומר שמהם היו עשויים הקרובים. קרובי הכפורת, נעשו מזהב טהור מקשה אחת, כמו מעשה המנורה, כלומר מגוש אחד של זהב. אורכם ורוחבם היה כאורכו ורוחבו של הארון, המאתיים וחצי, אמה וחצי רוחבה. ופניהם איש אל אחיו. מנגד, קרובי שלמה, מקרובי משקדה שלמה, נעשו מעץ וצופו זהב. אורך כנפי שניהם הגיע ל-20 אמות כאורכו ורוחבו של קודש הקודשים כולו. הם עמדו על רגליהם, על הקרקע, ופניהם לבית המקדש. מה הסיבה לכך שפני הקרובים במשכן, כפי שמפרש לדוגמה בעל העמק דבר, הרב הנציב מוולוז'ין, על הפסוק להורות, על, איך הוא מפרש? להורות על האהבה עזה, כמו שהחתן מביט על הקלה ונהנה בראייתה. בעוד שבמקדש שלמה הם פנו אל בית המקדש. על כך עונה הגמרא במסכת בבא בתרא דף צדיק ט' עמוד א'. כיצד הן עומדין רבי יוחנן ורבי אלעזר? חד אמר פניהם איש אל אחיו, וחד אמר פניהם לבית, ולמאן דאמר פניהם איש אל אחיו, הכתיב ופניהם לבית לא קשיא. כאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, כאן בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. הרשב"ם, נכדו של רש"י, מפרש את הגמרא כפשט הכתוב וכך הוא אומר. הם הופכים פניהם זה לזה, דוגמת חיבת זכר ונקבה האוהבים זה לזה. וזה סימן שהקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל. ומתחילה, כך נעשו פנים אל פנים כדי שתשרה שכינה בישראל, וישראל יעשו רצונו של מקום. וכשאין עושים, הופכים פניהם לבית על ידי נס. כלומר, הקרובים, הן במשכן והן במקדש שלמה, היו מסובבים את פניהם בדרך נס, פעם איש של אחיו ופעם לבית, כך שניתן היה לדעת אם ישראל עושים רצונו של מקום, אם לא. ברוח דומה, מפרש בעל המשך חוכמה, רבי מאיר ישראל הכהן מדווינסק. בפרשת כי תישא, את עניין הקרובים הוא אומר כך, והקרובים חלילה אין להם עבודה ושום מחשבה ועניין, רק זהו כמו קברניט, רוצה לדעת הרוח לאן נוטה, עושה תורן. כן עשה הבורא יתברך סימנים וציונים להודיע אם ישראל עושין רצונם של מקום בזמן שפניהם איש אל אחיו. לעומתו המהרש"א מחלק בין קרובי המשכן לבין קרובי מקדש שלמה על פי סופם השונה. כדלקמן, באותן של משה במשכן כתיב ופניהם איש אל אחיו דרך חיבה. דלא נפרדה השכינה מישראל כל זמן שהיה המשכן קיים. אבל באותן של שלמה כתיב ופניהם לבית, לפי שהשכינה נפרדה מהם ונחרב הבית כשחטאו ישראל, ולכך פניהם לבית. כאילו דעת השכינה ללך חוץ ולהיפרד שם. עכשיו, מי שאין משכן, מי שאין מקדש שלמה,
כל אחד מכם יבחר את הפירוש הראוי והנאה בעיניו. הערב אנחנו שמחים לארח את דוקטור רות קרה איבנוב קניאל. רות חוקרת קבלה, מגדר ופסיכואנליזה, עמיתת מחקר במכון שלום הרטמן, מרצה באוניברסיטת חיפה, מכון שכטר ומסגרות נוספות, ספרה חבלי אנוש הלידה, חבלי אנוש הלידה בפסיכואנליזה ובקבלה, עתיד לראות אור בקרוב בהוצאת פרשנות ותרבות של אוניברסיטת בר אילן. רות, הבמה שלך. תודה לדפנה, תודה להקדמה ועל ההזמנה. ערב טוב. הערב אני אקרין מצגת. מקווה שזה יעבור בשלום. אני לא מאוד משוכללת בעניינים טכנולוגיים, אבל תמר תעזור לנו, ואני רק רוצה... נהדר, ואני רוצה להודות לחברי יונתן אופק, הפסל והאומן, שהעבודות שלו ילוו אותנו הערב, ואני בחרתי בהן כי אני מרגישה שהן מהדהדות לפרשה היפה שלפנינו, פרשת תרומה. פרשה שעוסקת בסוד ההתקללות והאחדות, בתורת השותפות, איך כל אחד תורם את חלקו ואת חוכמת ונדבת ליבו ליצירה משותפת של קדושה. בעצם הפרשה שלנו שואלת מהי קדושה, ובאופן יפה, אנחנו נגיע לזוהר בהמשך, נראה שהקמת המשכן והיכולת ליצור את היצירה המשותפת הזאת תלויה באמת במסע ארוך שהוא השלמה למעשה בראשית. רק כשהוקם המשכן, מעשה הבריאה האלוהי נשלם, ובא חלקנו לתרום ולהוסיף לו. יחד עם זאת, אני קראתי ללימוד שלנו הערב המרחב הנשי, כי אנחנו נראה שהמשכן עוסק בראש ובראשונה בשכינה. ולא רק בשכינה, אלא גם באם הגדולה, הבינה, ובעצם בשתי הספירות הנשיות בתורת הקבלה, הבינה והמלכות או השכינה, ובניגודים והכפילויות שבאופי שלהן. מצד אחד אנחנו עוסקים באמת בפרשה שכולה נתינה, אהבה וחדווה של הלב, ומצד שני הספירות הנשיות הן אלה שמאפיינות את כוחות הדין. הן נוטות לשמאל, הבינה היא מקור הגבורות, הלידה קשורה לדמים ולדינים, כי רק ככה אפשר לתת גבול לכל יצירה שנוצרת בעולם. אם אין גבול אי אפשר ליצור. אז אנחנו נראה את תורת השיקופים והכפילויות שנולדת במשכן. אז נתחיל. תמר תתקני אותי אם אני לא... וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש. יש כאן תפיסה מאוד יפה של ההזדקקות האלוהית. התפיסה הזאת תבוא במלואה, בעצם תתפתח בספרות הקבלה, שכנגד האל הפילוסופי שהוא שלם ולא משתנה, המניע בלתי מונע, תצייר אלוהות דינמית, מתפתחת, נזקקת ותלויה בבני האדם. כדי ליצור קדושה וכדי לבנות משכן ולהקימו, נדרשת חוכמת לב, והקדוש ברוך הוא זקוק לנדבה של האדם.
למה הפרשיות שלפנינו חוזרות שוב ושוב על הביטויים האלה? כל איש חכם לב, אנחנו יודעים שבצלל והעוזרים שלו הם כולם חכמי לב. מה פירושה של חוכמת לב? אני רוצה להציע שחוכמת לב היא דבר שנרכש עם הניסיון והשנים, והוא באמת קשור לאיזשהו קשב לעצמך פנימה ולזולת. רק ככה אפשר ליצור יצירה שהיא שותפות אחדותית של הכוחות. אומרים לנו משהו על הרעיון הזה של המשכן כלב. לב פועם ונע, ובאמת דפנה התחילה יפה ודיברת על הקרובים, אבל אפשר בכלל להשוות את המשכן למקדש, נגיע לזה שוב קצת אחר כך. יש הרבה הבדלים, ואני חושבת שההבדל הראשון והמרכזי הוא ההבדל בין בית קבוע, היכל קבוע, שבו הקדוש ברוך הוא שוכן, להיכל נייד. תדמיינו את הרעיון הזה, מעבר לפרקטיקה המסובכת שצריך כל פעם לקפל, ושוב, להרוג ולבנות ולטוות ולהכין ולהקים אותו ולפרק ולהמשיך לנוע. מה הרעיון הזה של קדושה נע? כמו לב שהוא באמת נע עם האדם, הוא משתנה, הוא מלווה אותנו, ורק אם הוא קשוב גם לסביבה, למכלול של הכוחות והקולות וגם פנימה, הוא יכול להכיל קדושה. בניגוד למקדש, המשכן חייב להיות לב או רחם, וזה אולי גם קשור לתינוקות האלה. מה יש בתוך קודש הקודשים? שני תינוקות, לפי חלק מהפירושים, רביה, אלה תינוקות. כלומר, זה רחם שבו בכל רגע ורגע נולדת קדושה. או לב שמתוכו שוב ושוב נוצרת האהבה והנתינה והנדיבות. אחרת לא יהיה משכן, ולאחר מכן לא יהיה מקדש. אני כבר כמובן רומזת לזה שהמשכן הוא באמת היכלה של השכינה, הוא ההיבט הנשי של הקדושה היהודית. המקדש, אפשר להגיד שהוא קבוע, ולפי האפיון לפחות הקלאסי, הוא מאפיין היבט יותר זכרי. הקביעות הזאת היא קשורה לקדושה הנוכחת הגברית, והתנועה של הלב והרחם היא השכינה שנעה איתנו בתוכנו, והיא הקדושה הנגבית. אני רוצה לעבור למקור הבא בפרשת תצווה. ונועדתי שם, קידשתי את אוהל מועד ואת המזבח ואת הארון ואת בניו הקדש לכהן לי, ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים. אני רוצה להציע שיש כאן רעיון של הפנמה. הקדוש ברוך הוא זקוק למקום כדי לשכון בו, ואנחנו זקוקים לדרך להפנים אותו לתוכנו. והייתי להם לאלוהים אחרי שנקדש בכבודי. אבל זה מסע לא פשוט. כשאנחנו חושבים על הפרשיות האחרונות, אנחנו רואים את המסע של האומה. אומה נולדת, היא נולדת מים שנקרא לשניים ודם על המשקוף. היא נולדת והיא מתנהגת כמו אומה של ילדים קטנים. הם רוצים אוכל והם רוצים מים, והם בוכים והם צועקים והם מתלוננים, ויש לנו את רפידים ומרה וקברות התאווה, ויש לנו שוב ושוב תלונות של ילדים. ואז מגיע שלב של התבגרות, ניתן להם חוק, ספר התורה, עברנו את פרשת משפטים. גם פרשת משפטים וגם הפרשה שלנו נראית ארוכה ומלאה פרטים טכניים. מאחורי הפרטים האלה יש רוח גדולה ששורה דווקא דרך הפרטים והחוקים והחנות והריטואליות שיוצרת את מושג הקדושה. אנחנו רואים כאן רגע של התבגרות. פתאום אפשר לבקש מהילדים האלה שרק נולדו ביציאת מצרים לעשות משהו, להביא מתת שלהם לעולם העליון, ליצור משהו משלהם. אבל זה לא עובר בקלות. אנחנו רואים שיש מרי ומרד, והפרשיות של המשכן שזורות בתוך חטא העגל, הציווי ואחר כך הביצוע, חטא העגל ממוקם בדיוק באמצע. עוד מחיר כבד שנרמז כאן, וכאן אני הולכת בעקבות חז"ל, הוא המוות שמתרחש דווקא בחנוכת המשכן, שאומנם מדובר כבר בספר ויקרא, אבל כאן אנחנו בעצם רואים רמזים מטרימים של הבנייה והכנה לקראת החנוכה העתידית. חז"ל אומרים, על מי נאמר ונקדש בכבודי, הוא פונה הרי למשה ואהרון, על מי נאמר? על בני אהרון, נדב ואביהו. הפריצה שלהם לתוך קודש הקודשים, הרצון שלהם להישרף כליל, להקריב את עצמם, זה הרגע שבו נקדש בכבודי. אולי אפילו במחיר של קורבנות אדם. הקדושה, הרגע הזה שהאל אומר, הכבוד שלי מתקדש במקום הזה,
זה לא עובר בקלות. יש את הרגע של המתת והנתינה, ויש אחר כך גם מחירים כבדים עד כדי קורבנות אדם. עוד דבר מעניין לשים לב אליו, אני אחזור רגע אחורה, שבפנייה בראש הפרשה שלנו, בפרשת תרומה, נאמר מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. כמובן שהפרשנים שואלים ומה עם הנשים, אבל אז אנחנו רואים שכשאנחנו מגיעים לביצוע חוזרות שוב ושוב הנשים, והן לא רק חוזרות אלא הן מתנדבות להביא, וחוכמת ליבן היא זאת שטובה וקושרת את החלקים של המשכן. ובאמת יש לנו כמה תרומות מיוחדות בעלי חותמות נשיות בתוך היצירה של המשכן. יש לנו תכשיטים נשיים, ובאמת המלאכה והיצירה הנשית עם כל היופי והחושניות של ההריגים והבדים והצבעים והצורות. אנחנו יודעים, וזה המדרש הבא, שמאמרות הצובות נבנה הכיור. מעניין לחשוב, דווקא הכיור שמסמל טהרה וניקיון נבנה מאמרות שיש להם לכאורה ניחוח או בדל של חטא, וכך חושב משה והקדוש ברוך הוא מתקן אותו. בואו נקרא את המדרש, מדרש מופיע בתנחומה ואחר כך רש"י מצטט אותו, אני אקרא את הנוסח שמופיע אצל רש"י. בנות ישראל היו בידן מראות שרואות בהן כשהן מתקשטות, ואף אותן לא עיכבו מלהביא לנדבת המשכן, והיה מואס משה בהן מפני שעשויים ליצר הרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל, כי אלו חביבין עליי מן הכל, שעל ידיהם העמידו אנשים צבאות רבות במצרים. כמובן הוא מתכוון באמת לנרטיב הזה של הפיתוי, שהגברים לא רצו ללדת במצרים, הם פחדו מהגזרות ומצב השיעבוד והאימה שסביב, ואנשים נאלצו לשכנע ולפתות את בעליהם. כשהיו בעליהם יגעים, אני קוראת הלאה, בעבודת פרך, היו הולכות ומוליכות להם מאכל ומשתה, מאכילות אותם, מנוטלות אמרות, וכל אחת רואה עצמה עם בעלה במראה ומשדלתו בדברים לומר אני נאה ממך, ומתוך כך מביאות לבעליהן לידי תאווה ונזקקות להם ומתעברות ויולדות, שנאמר תחת התפוח עוררתיך, וזהו שנאמר במראות הצובות ונעשה כיור מהם שהוא לשום שלום בין איש לאשתו. כלומר בכוונה ממעשה הפיתוי הזה, מהבחירה ללדת כנגד המוות והאיום על החיים, הקדוש ברוך הוא בוחר, אומר למשה, משם תבנה את הכיור. אנחנו יודעים שיש תכשיט מיוחד נשי שהוא גם נודב למשכן, הקומז, תכשיט אירוטי שנשים נהגו לעטות. אני רוצה להציע שלא רק האובייקטים עצמם, כיור שנבנה ממרות או תכשיט נשי, אלא השפה של המשכן בוחרת במכוון בביטויים נשיים. אני רוצה להדגים את זה באמצעות הצירוף המעניין, חוברות אישה אל אחותה. הוא חוזר עשרות פעמים, לא יכולתי להביא את כולן, זה קשור לכמה נכנס בתוך עמוד של מחשב, אבל יש לכם כאן, יש לכם לפניכם דוגמה. כן, אנחנו רואים שגם הלולאות וגם היריות וגם הקרסים וגם הידות של הקרשים, כולם או משולבות אישה אל אחותה, או חוברות אישה אל אחותה, או מגבילות אישה אל אחותה. אנחנו מוצאים ביטוי דומה, הביטוי הזה הוא נדיר למדי, הוא מופיע בהקשר דווקא של איסורי עריות, אבל הוא מופיע גם במרכבת יחזקאל. החיות של יחזקאל חוברות אישה אל אחותה, וכל כנפי החיות משיקות אישה אל אחותה. אז אנחנו רואים שיש כאן בחירה לטוות היכל שכולו עשוי מחיבורים פנים בפנים של איכות נשית, חוברות אישה אל אחותה. זה נכון שהקרובים פניהם איש אל אחיו, אבל זה באמת ההיבט הזכרי היחיד שמופיע, ושאר הביטויים שוב ושוב עוטפים את מלאכת המשכן במשולבות, מגבילות וחוברות אישה אל אחותה. ככה נוצר הקשר של קודש נשי שהולך ומפשיל. ומכאן אני אתן לכם רגע להציץ בעבודות היפות של יונתן. אני אגיד משהו שחוקר הדתות מירצ'י אליאדה, שבעצם עוסק בתיאוריות על מקום קדוש, מגדיר את המקום הקדוש כמקום פועם שמחובר ללב העולם. עכשיו אני חשבתי על ההגדרה הזאת, כי מדרשים רבים עוסקים ברעיון שהמשכן מושתת ויונק מאבן השתייה, הוא לב העולם, הוא טבור של העולם. אבל זה מעניין, כי בעצם זה לא מקום קדוש, המשכן נע ונד,
אז הקדושה היא נע. יש לנו פה תפיסה של מרחב מקודש שאנשים יוצרים במקום קדוש ומשתנה ודינמי בכל עת. אנחנו עוד נחזור לאליעדה ונחשוב יחד איתו על ההקשרים השונים של ההברכה. המקובלים ידברו על משכן של מטה כנגד משכן של מעלה, ובעצם על הרעיון שכל דבר, בוודאי ההיכל המקודש שאנחנו רואים בעולם, יש לו תבנית ודיוקן וצורה עליונה שהוא משקף אותו. ולכן המקום הקדוש תמיד משקף עוד מקום אחר, נסתר, שאנחנו בעצם לא יכולים לראות, והוא סמוי מן העין. השיקופים של המשכן ובריח התיכון שמחבר בין מעלה ומטה, מחבר בעצם בין המשכן למיתוסים רבים אחרים בתוך המקרא. המיתוס המרכזי כמובן הוא מיתוס הבריאה. בספר בראשית אנחנו קוראים, אלה תולדות השמיים והארץ בעיברם. וכבר חכמים, חז"ל, שמו לב שבפרשיות שלנו נאמר, אלה פיקודי המשכן. הפתיחה והסגירה דומות. כתוב בסוף השלמת מעשה בראשית, ויחולו השמיים והארץ, ויחל אלוהים ביום השביעי וכולי. וגם על המשכן נאמר, ותחל כל עבודת המשכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה, כן עשו. יש לנו פה מסע של שחזור בעצם של מעשה בראשית באמצעות מצלולים דומים. אלה תולדות ויחולו, הסגירה והקידוש שקשור ליום השביעי שנותן שביטה ומנוחה מהמלאכה הרבה שנעשתה. עוד כמובן קשר מאוד דרמטי, וזה קשור לדברים שדפנה פתחה בהם, הם הקרובים. המקום הנוסף והראשון שבו מופיעים הקרובים הוא כמובן ברגע הגירוש הטרגי של האדם מגן עדן. ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. אולי לפני הקרובים אני רוצה להגיד משהו על עץ החיים. המשכן כולו בנוי עצים, עצי שיטים, עומדים, שוכבים, מחוברים. יש כאן שחזור גם באמצעות חומרים של חוויית הגן, גן העדן, שהפעם האדם יוצר. הוא לא נולד ונוצר מיד בתוך גן, אלא הוא יוצר גן שהוא היכל מקודש. בלב הקודש יש המון עצים, הם מצופים זהב, ולפעמים הם לא מצופים זהב, אבל הם התשתית של המשכן. והקרובים שבלב הקודש, הם אלה שמסמנים לנו את הגירוש מגן עדן. אולי רומז לנו התנ"ך בזה שהוא אומר, עכשיו אתה גורשת, אבל אתה יכול לחזור לגן. זה גן אחר, זו תמימות שנייה אולי. אבל יש כאן שער לעץ החיים. אם האדם עבר למרחב של עץ הדעת טוב ורע, כאן יש הזמנה להיכנס חזרה לעץ החיים, באמצעות נדיבות הלב, באמצעות הנתינה. יש הזמנה לחזור לגן. ואם שם הקרובים שומרי הפתח, כאן הם שומרים במובן של מפיצים את הקדושה במעגלים על כל העדה והעם. עוד הגבלה מאוד מאוד מעניינת, וכאן אני רוצה לעזר שוב במירצ'י אליעדה. מירצ'י אליעדה מכריז שמעשים, אני מצטטת, קונים את ערכם המקודש ויכולתם לשחזר מעשה קדום וראשוני. הוא קורא לזה אונתולוגיה ארכאית. כלומר, ככל שדבר שמתקיים עכשיו בעצם משחזר משהו קמאי וקדום, עניין שקשור לדעתי גם בתפיסה של פרויד לגבי הסצנה הראשיתית. פרויד אומר, כל אדם מנסה להבין מניין הוא בא. ואם זה נכון ברמה הפרטית, ויש לאדם יחס מורכב, הוא גם רוצה לדעת וגם פוחד לדעת, אבל הזיווג ההורי, זה בעצם הדבר שאדם נושא בתוכו כל חייו, הוא התוצר של הזיווג של הוריו, וזאת הסצנה שהיא גם מאיימת, אבל היא גם מושכת ומרתקת. ודאי הדבר נכון ברובד קוסמי ומיתי, כעם, כבני אדם, אנחנו רוצים להבין מניין בנו, מהו הזיווג הראשוני שהביא ואפשר את קיומנו בעולם. ויש בתיאורי הקמת המשכן ובניית המשכן שחזור של הסצנה הראשיתית של גן העדן, ומפתח להבנה מי אנחנו, כי אם נבין מניין באנו אולי נדע מי אנחנו באמת. אז האונתולוגיה הארכאית שאליעדה מדבר עליה באופן מאוד מעניין עוסקת לא רק בשחזור מעשה בראשית באופן כללי, אלא בשחזור בריאת האישה. וזה כמובן רעיון שחז"ל כבר עמדו עליו ואחר כך המקובלים הרחיבו.
במיוחד לאור התיאור של הצלע. כן, לפניכם יש את המקור מספר בראשית, ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויבן השם אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ואז כמובן בפרשיות המשכן שוב ושוב נאמר, ולצלע המשכן. חז"ל לא התעלמו מההדהוד הזה של המונח צלע, והם אמרו, יש קשר עמוק בין בריאת האישה והפרדת הצלע לבין צלע המשכן. ההיבט הארכיטקטוני פה בעצם רומז למשהו רוחני, אונתולוגי, קמאי ונפשי. ובאמת בריאת האישה, התיאור הזה זה לפנינו ניתוח, ניתוח כאוב אפשר להגיד, הרדמה מלאה, אדם ישן, אלוהים לוקח ממנו חלק, כמובן חז"ל מתווכחים מה זה בדיוק היה, יש כאלה שאומרים פנים, יש כאלה שאומרים זנב, לא תמיד תיאורי בריאת האישה הם מאוד אופטימיים מבחינת תיאוריות מגדריות, אבל יש כאן איזשהו מסע מסובך שאדם צריך לא לראות ולא להבין ולא לדעת, והוא ישן וזה מכוון בזמן הניתוח הזה שנוצרת האישה מתוכו. הרעיון הזה גם מעדד כמובן למיתוסים מאוד מעניינים בתרבויות שונות של גילוי עריות, כי מה בדיוק הסטטוס של חווה? היא בת זוגו, אבל קודם היא כמו תינוקת שנולדת מגופו, כמו עוברה שיוצאת ממנו, או אחות, היא חלק, איבר מגופו, ואחר כך היא הופכת להיות בת זוג. בכל התרבויות העתיקות אנחנו מוצאים שהראשית נבנית מתוך משפחה אחת, מיחסים, אין לנו מישהו אחר לפנות אליו. אז גם חווה יוצאת מגופו של אדם. היו גם תיאורטיקנים ותיאורטיקניות שהציעו שיש כאן עיבוד של קינת ההיריון. התנ״ך נפתח בתיאור של גבר יולד אישה, ולא אישה יולדת בני אדם, כמו שאנחנו מכירים בטבע. כלומר, אדם בעצם יולד את חווה מגופו, או אלוהים מיילד את חווה מגופו של אדם. אבל בהקשר לבריאת המשכן, מעניין שיש קשר בין מה שהמקובלים יקראו בעקבות חז"ל מיתוס הנסירה, הרגע הזה של ההפרדה של הצלע, שאדם הוא נים ולא נים, יודע לא יודע, וחווה מובאת אליו ונוצרת, לבין תהליכי הנסירה שמתרחשים בצלע המשכן. כלומר, זה נראה מאוד אחדותי ומאוד יפה האופן של בריאת המשכן, אבל עמוק בפנים אולי נרמזת איזושהי טראומה של הפרדה, נסירה ואיחוי חוזר. החיבור של היריות והקרסים והלולאות והגודש הזה שמתארים לנו, העוטפות הזאת שאנחנו שוב ושוב, פרשה אחרי פרשה בעצם נחשפים אליהם, רוצים להגיד לנו משהו גם על הכאב הסמוי והמודחק של תהליך בריאה ויצירה. אין יצירה ובריאה ללא נסירה וללא כאב. אז מכאן אני רוצה לעבור למיתוס הנסירה הקבלי ולהראות לכם איך המקובלים, במיוחד ספר הזוהר שבו אני עוסקת, קושרים את בריאת המשכן ובריאת האישה. כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את האדם, ברא אותו שלם. כלומר, יש כאן באמת תפיסה שהשלמות היא עבודה. הייתה שם שלמות, דומה קצת למיתוס האפלטוני שאנחנו מכירים מנאום אריסטופנס של הכדורים, שזהו סחותך ומפריד בגלל הפחד שלו מבני אדם. יש שלמות שנאבדת בתוך תהליך הנסירה. היא מדלגת קצת. את האדם זכר ונקבה. ונקבה כלולה בזכר. וכאשר קם אדם, הוא התעורר מהניתוח, הייתה נקבתו תקועה בצידו. שימו לב לביטוי הזה, הנקבה תקועה בצידו. אנחנו נחזור אליו. כלומר, צמודה אליו, כן? היא עדיין לא ננצרה, היא בעצם מודבקת אליו גב לגב. זה נראה כמו מצב קרוב, גב לגב. בעצם זה מצב רחוק, כי אדם לא יכול לפנות לזולתו פנים בפנים. יש כאן קרבה רבה שהיא בעצם ניכור גדול מאוד של אחור באחור. ואותה נשמה קדושה שבו הייתה הולכת לצד הזה ולצד הזה, כי הם לא יכולים בעצם לתאם, הם לא יכולים לתקשר כשני יצורים בעלי עצמאות. והספיקה לזה ולזה מפני שכך נכללה, כך הם נבראו. אחר כך ניסר הקדוש ברוך הוא את האדם ותיקן את נקבתו. זהו שכתוב, ויבן השם אלוהים את הצלע. את הצלע, הנה המשכן, כמו שאתה אומר, ולצלע המשכן.
ויביאה אל האדם בתיקוניה ככלה לחופה. מה שהזוהר עושה, זאת קריאה מאוד יפה, הוא רומז לנו לפונקציה של המשכן, שהוא בעצם חופה. הנסירה שמתרחשת בהתחלה בין הזוג אדם וחווה, היא בעצם תהליך קוסמי, כולל של העולם ושל האומה, שמתרחש בתחת החופה של המשכן, הצלע של המשכן, העמל הזה שאלוהים מנסר צלע. ואחר כך אנחנו בונים את הצלע של המשכן, רק אז אפשר בעצם להכניס את הכלה לחופה, לנסר את הנקבה מבן זוגה. עכשיו, המקובל רבי משה חיים לוצאטו הרמח"ל, מתאר את המצב הזה שלפני הנסירה באמצעות דימוי ארכיטקטוני מאוד נחמד, הוא אומר, כותל אחד לשניהם. כלומר, הם משתתפים בגב. אבל באמצעות הביטוי הזה הוא בעצם אומר לנו משהו על המצוקה של אדם וחווה לפני הנסירה. הם חולקים כותל, זה קיר משותף, אבל הוא אמור להיות קיר שונה, הוא אמור להיות צלע אחרת. כלומר, צריך להפריד את הצלעות, צריך לרווח כדי ליצור פנייה של פנים בפנים. כדי שתהיה נדבת לב ונתינה, צריך לנסר את האדם ואת חווה זה מזה. הרעיון הזה מתפתח בדרשה הבאה שלפניכם. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, ומשום כך שני פרצופים היו ודאי. בסוף הפסוק מוכיח שכתוב, זכר ונקבה ברא אותם, וכלול היה מכל הצדדיו. ואף על פי שהנקבה אחוזה בצידו, הרי היא גם כלולה משני צדדים להיות שלם בכל. אחר כך אני דילגתי כאן, אבל בעצם מתואר לנו המסע של כל תולדות האנושות. כלומר, יש לנו את הארכיטיפ של הבריאה והנסירה, אבל זה כאילו שהם עומדים תלויים באוויר ולא יכולים להתממש כיצורים אמיתיים, בעלי קיום, עד שלא ייבנה המשכן. יש כאן ממש קשר פיזי כמעט של הכותל הזה, של הצלע המשותפת של הזכר והנקבה, של תהליך הנסירה. כיוון שבא יעקב ואחז באמצע הגוף נכללו בשני הצדדים והתקיים העולם ולא היה מתמוטט. כבר יש קיימות, האבות מסמלים כבר שושלת של קיימות. ואם כל זה לא נתייסד בשורשיו, עד שהוליד 12 שבטים ו-70 נפשות והתייסד העולם. ואם כל זה לא נשלם, עד שקיבלו ישראל התורה בהר סיני והוקם המשכן. אז התקיימו עולמות ונשלמו והתבשמו עליונים ותחתונים. אז אם לרגע הרחנו את הריח של גן העדן עם העצים והקרובים והגירוש, ואגב לא הזכרתי את הנחש, אבל גם הנחש כנראה נרמז בפרשה שלנו עם הנחושת והאורות חשים, כלומר מנגנים לנו את הדימויים האלה של הגן, וכאן אנחנו מגיעים לריחות והבשמים של גן העדן. כל מה שאיבדנו שם, הצלע העבודה, הנסירה, שבאמת בנרטיב היווני היא טראומטית. אדם הולך בעולם, אפלטון אומר, ומשתוקק ומחפש את החצי או הצלע העבודה שלו. זה לא הנרטיב של המקובלים. המקובלים מדברים על נסירה כתהליך חיובי, תהליך שמעצים את האדם ואת האישה ומאפשר להם קודם כל לפרוט ולרבות, כי כשהם מחוברים גב לגב הם לא יכולים ליצור חיים, אבל גם לנוע וליצור במובן סימבולי. מה שמאוד מעניין בספרות הקבלה זה שלא רק בני אדם זקוקים לנסירה. לפי הזוהר, הספירות זקוקות לנסירה. ספר הזוהר חוזר ומתאר, ואחר כך העניין הזה מתפתח בצורה מאוד חזקה בקבלת הארי ואחר כך בחסידות, איך בתוך מערכת האלוהות, שהיא בעצם משפחה, מתרחש תהליך נסירה. כאן אני רוצה להעיר הערת סוגריים שהיא פחות קשורה לפרשת תרומה, אבל בעיניי היא מאוד מעניינת, וזו קריאת התיגר של המקובלים כנגד נרטיב הבריאה המקראי. בספר בראשית, גם אם כתוב שאדם נברא בצלם אלוהים, זכר ונקבה ברא אותם, האל הוא בורא יחיד. יש אל, ככל הנראה זכר, כן? אחר כך אנחנו חוזרים לספרות חז"ל ואנחנו רואים, קדוש ברוך הוא בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם, אנדרוגינוס בראו ונשרו, כלומר יש אל שבורא את האדם זכר ונקבה ומנסה אותם, אבל הוא אל זכרי אחד. באים המקובלים והם קוראים את התיאור הזה והם אומרים יש כאן בעיה. כאן אני מגיעה לפסיכואנליזה, כי אני חושבת שלפסיכואנליזה יש תובנות שיכולות ללמד ולהעניק לנו מפתחות לעולם הקבלי.
פסיכואנליזה אומרת משהו מאוד פשוט, נפש האדם, לא רק הגוף, לא יכולה לצמוח בלי הורים. כן, יש מדרש יפה שמסופר על יעקב, מהפסוק בתהילים, אשא עיניי אל ההרים, יעקב בורח, הולך בדרך מסוכנת, הוא עוזב את משפחתו, המדרש אומר, אשא עיניי לא אל ההרים, אלא אל ההורים, אלה שעיברו אותי והולידו אותי וגידלו אותי ולימדו אותי. יעקב מחפש תמיכה בתוך מסע הסכנה שלו, והמקובלים לוקחים מאוד ברצינות הרעיון שהנפש זקוקה להורים, ולא רק הנפש הפרטית, האנושית, גם הנפש האלוהית. אז מה הם עושים? הם ממציאים הורים עליונים. זאת ממש המצאה. מקובל להגיד שהמהפכה של הקבלה זה שיש לאלוהים בת זוג, שכינה. אתם מכירים את זה ודאי. אני רוצה היום להציע שהמהפכה הגדולה של הקבלה זה שיש לקדוש ברוך הוא ולשכינה, לזוג הזה האלוהי, הורים. הקודשא בריך הוא שכינתי. הם זוג שהם גם ארכיטיפ לאדם וחווה, והם ארכיטיפ לכל איש ואישה בעולם, אבל יש להם הורים, חוכמה ובינה. וההורים האלה יולדים אותם, וממשיכים לילד אותם, והם גם מנסרים אותם. בקבלת הארי יש תמונות יפהפיות, איך ההורים העליונים אוספים את הילדים, שהם גם אח ואחות, והם גם בעל ואישה, הם מכניסים אותם לחופה ההורית, כלומר חונכים אותם לתפקיד ההורי, מנסרים אותם אחד מהשני, ואז הם יכולים לפנות מקום ולהגיד עכשיו תורכם, אתם עכשיו תיצרו את העולם שלכם. עכשיו כל זה אני מספרת כי כשאנחנו חושבים על משכן, אנחנו חושבים על קודש שהולך ונרקם, הוא נרקם במסעות, הוא נרקם בנתינה ונדיבות. זה הדגם שאני חושבת שהמקובלים רואים לנגד עיניהם, כשהם חותרים תחת התבנית של האל הזכר הבורא. הם יוצרים זוג הורים, והם יוצרים תהליך נסירה שהולך ומתמשך עד להקמת המשכן. כשנוצרת הצלע השנייה ולצלע המשכן, אז אומר הזוהר, אז יתקיימו עולמות ונשלמו והתבשמו עליונים ותחתונים. אז אפשר להשלים בעצם את אותה אונתולוגיה ארכאית של סיפור הבריאה. עכשיו מכאן אני רוצה לעבור למקדש שלמה. ודפנה דיברה על כך יפה, על ההבדלים, אני לא אקרא, זה מקור ארוך שלפניכם. אני רוצה להתייחס לפסוק אחד מעניין בתוך תיאור המקדש של שלמה, והבית בהיבנותו, פסוק זין לפניכם, אתם מצליחים לראות את זה למרות שזה קטן? אבל הכל פה. אנחנו חסים על העצים של המשכן. והבית בהיבנותו, אבן שלמה, מסע נבנה. והדרשנים באמת שואלים את עצמם, תשימו לב אגב, הדגשתי שוב ושוב את הפועל ואיבן ובנה, כמה פעמים הוא חוזר רק בפרק הזה, אנחנו רואים שבעצם יש כאן שוב גלגול של אותו עניין, בניית הצלע, הצלע של המשכן, מהאישה למשכן ועד לבנייה של המקדש. אז הפסוק הזה והבית בהיבנותו עורר את תשומת ליבם של הדרשנים שאמרו, יש כאן משהו תהליכי, הוא נבנה. הבית בהיבנותו. והם תיארו באופן נפלא איך המלאכה, ואני חושבת שזה אפשר ללמוד מהתיאור הזה על כל מלאכה שכולנו, כל אחד במלאכתו, מלאכת המחשבת שלו, כל אדם, איך הזוהר אומר, כל אומן כאשר מילל באומנותי מילל, כל אדם מדבר באומנותו. אז הזוהר אומר לנו שאומנות אמיתית היא נשלמת מאליה. המלאכה מלמדת את האדם איך לעשותה. הזוהר אומר את זה גם על המשכן וגם על המקדש, דרך התיאור והבית בהיבנותו, על התהליך הזה של ההיבנות, שהוא באמת קשור, ובחרתי ככה עוד פסוק, הייתי יכולה להביא גם הרבה פסוקים מדברי הימים, אבל הביטוי חשק שלמה, שמופיע בפרק ט' בהמשך, כן? התיאורים של הים של שלמה, למשל בספר דברי הימים מתואר כפרח השושנה, והצבעים, ושוב הבדים, והשפע, והזהב, גב זהב, שכל כך הרבה אנחנו קוראים עליו בפרשיות האלה, גם הוא מופיע לראשונה בגן העדן כמובן. אז החומרים, חומרי הגלם האלה, הארוס שבעבודה עם החומרים, יש משהו במלאכה שאדם נותן את עצמו למענה והיא מלמדת אותו איך לעשותה. היא נבנית, הבית נבנה בהיבנותו. אנחנו נראה את זה תכף בזוהר. כיצד התיאור
הוא של ההיבנות הפנימית, כמו בריאת אישה, שאלוהים בונה את הצלע, אבל אז היא הופכת להיות ישות עצמאית, בעלת עצמאות. בואו נקרא את הזוהר. והרי פרשוע, שסוד זה גווני העין שסובבים אותה נקודה של מרכז העין, שהוא מראה של כל העין, כמו שאותה נקודת המרכז שאמרנו, שהיא מראה של הכל. ושם עומד בית קודש הקודשים וארון וכפורת שהם המראה של הכל. נמצא שאותה נקודה היא המראה של כל העולם. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כאשר אני מראה אותך, ובאמת המילה מראה אותך, מקובלים אומרים, הכוונה למראה. השכינה היא אספקלריה שאינה מאירה. כלומר, היא משקפת כל דבר שמגיע אליה. היא לא מראה שקופה, היא משקפת צורות וגוונים. אני מראה אותך, ואתה צריך ללמוד לקרוא השתקפויות. בתיאורים בדרשות אחרות, מתואר שמשה לא ידע איך להתחיל לבנות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תסתכל בתוך העין, כמו היופי של הגוונים והנצנוצים והשיקופים בתוך העין, ככה תבנה. כלומר, המשכן והמקדש הם באמת כעין העולם. הכל נכלל בהם והכל מתאחד בהם. כמו שההתחלה של כל המלאכה הזאת היא התכללות הכוחות. יש עוד מישהו שרוצה להצטרף אלינו לשיעור. אז גם הוא, באמת כל עניין המשכן זה להכליל את הכוחות. לתת לכל אחד לתרום את חלקו. זה מסובך מאוד במציאות, כי הרבה פעמים אנשים, החיכוכים בין בני אדם הם דווקא כשאדם רוצה לתת, אבל הוא לא יודע איך, או הרצון לתת הוא לא מאוזן, או לא מותאם למציאות. כאן יש איזשהו נס פילי שכל אחד נותן את מה שהוא יודע לתת במיטבו, נדבת ליבו, חוכמת ליבו, והדברים מתחברים יחד כמו העין שמשקפת את כל הצורות. זה מה שהזוהר אומר. זה המראה של כל העולם. שהוא היופי של הכל. כלומר, אם שואלים את מקובלי הזוהר מהו יופי, הם לא ילכו על הדגם האסתטי, המתנזר או המאוד מעודן. יש כאן איזושהי אסתטיקה של באמת עוטפות. כלומר, הם יגידו שזה כמו בעין. כל אחד יתרום את חלקו, וכל אחד ייתן את מה שיש לו לתת. בואו ראה, היופי של העולם והמראה של העולם לא נראה בעולם עד שנבנה והוקם המשכן ונכנס הארון לתוך הקודש. שוב אנחנו רואים שהזוהר מדגיש שהדברים כמו היו בהשעיה, בהמתנה. נכון, נבראו, אבל לא הייתה להם משמעות עד שלא נוצר היכל, רחם, לב להחזיק אותם. אם אין מיכל, כל המוכל וכל פאר היצירה האלוהית או האנושית אין לו משמעות. המשכן מסמן את היכולת להכיל את היופי הזה. מאותה שעה נראה מראה של הכל בעולם והתקן העולם. אז פתח הארון ואמר, כן, בזוהר גם חיות ועופות מדברים, וגם הארון פותח את פיו ואומר, זאת מנוחתי עדי עד, פה אשב כי הביתיה. רבי יסה אמר, יש לו מחלוקת, מי מדבר, הארון? לא, הוא אומר, הפסוק הזה אמרה אותו כנסת ישראל, כלומר השכינה, משעה שנבנה בית המקדש ונכנס הארון במקומו. רבי חזקיה אמר, הקדוש ברוך הוא אמר אותו על כנסת ישראל, כשישראל עושים רצונו, שהרי אז הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא כבודו, וחס על העולם, וברכה ושלום וחביבות נמצאים בכל. והנה הרעיון שהתרמנו כבר, בשעה שכל האומנים התחילו לעשות האומנות במשכן, אותו מעשה ממש שהתחילו היה נשלם מעצמו. הם מתחילים, והמלאכה היא משלימה את המעשה, היא ממש, יש כאן ממש התלמדות תוך כדי עשייה, תוך כדי יצירה. מניין לנו שכתוב, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד. כשנבנה בית המקדש, כל מעשה שנעשה, נעשה מעצמו. האומנים התחילו, והמעשה נראה להם לעשות, ונרשם לפניהם והשתלם מעצמו. והרי פרשוע שכתוב, והבית בהיבנותו. כלומר, אולי בניגוד להשוואה שאת יצרת והניגודים בין המשכן למקדש, הזוהר מנסה לבנות כאן קו של רצף ולהגיד, יש משהו שנלמד גם מדור לדור. נכון שהיו הבדלים, אולי בצורת הדברים,
משהו ברעיון המהותי של היצירתיות והיחס ליופי, שאלה מהו יופי, היכולת להכליל את הריבוי של הקולות והאנשים והתרומות שלהם, זה יופי בעיני הזוהר, וזה מה שקרה במקדש, במשכן ואחר כך במקדש. בהמשך הזוהר אומר, ואני לא אקרא את זה, שהאור הגנוז זה בעצם מתוכו נוצר היופי של המשכן והמקדש. האור הזה זה עוד פעם הרעיון של משהו שנברא ונגנז בטרם נברנו, אבל הוא מחכה שם ומטרים לרגע הנכון של היצירה שאמורה להתממש. מכאן אנחנו ראינו את המקבילות של המשכן לבריאה, המשכן לבריאת האישה בפרט, ראינו קשרים שהזוהר תובע בין המשכן למקדש. אני רוצה להראות לכם דרשה יפה שמדברת בכלל על העיקרון הזה של הדומות. הרעיון שלכל דבר שאנחנו רואים בעצם יש יסוד אחר. הוא גם, אני חושבת, רעיון משותף לפסיכואנליזה ולקבלה, שמה שאתם רואים זה לא היש, ודאי לא היש כולו. היש האמיתי, האמת, העומק של הדברים סמוי מן העין. לפעמים מה שאנחנו רואים זה ההפך מהאמת וממה שתמון. נכון שבעולם הקבלי אנחנו תמיד נדבר על השורש, אולי העל מודע, הגבוה, כתר, חוכמה, בינה, ההורים העליונים, הדברים שהם סמויים למעלה, באוצר הנשמות. פרויד ידבר על מה שנמצא במרתפי הנפש, על העיד ועל הלא מודע ועל התת מודע ועל המודחק, אבל בעצם יש שיקוף בין מה שנמצא מעל למה שנמצא עמוק מתחת. שניהם מדברים על הארכיאולוגיה הנפשית, על החומרים הנסתרים והסמויים מעין. אז כך אומר הזוהר, בואו ראה, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה עשה משכן, היה משה עומד תוהה שלא ידע מה לעשות. אנחנו מכירים בחז"ל מקרים שמשה לא יודע מה לעשות, אז הנה מוסיפים לנו פה עוד מקרה. עד שהראה לו השם בעין, כמו שכתוב, הוא ראה ועשה בתבניתם אשר אתה מוראה בהר. מה זה בתבניתם? אלא למדנו שהראה הקדוש ברוך הוא למשה דיוקן כל דבר ודבר כמו דיוקנו למעלה, וכל אחת ואחת מהצורות שלמעלה נעשתה כדיוקנה למטה. ממשמע שכתוב אשר אתה מורה, אתה זה הסוד של השכינה, אספקלריה שאינה מהירה, שהראתה לו בתוך כל אותם הדיוקנאות, והיה משה רואה כל דבר ודבר על היפוכו, כלומר תיקונו הוא היפוכו. אם אנחנו חושבים שהיא מראה, אז היא משקפת כל דבר הפוך, וזה אולי שורש הבלבול של משה, כי משה מבין שהדברים הם לא רק כמו שהם נראים במציאות, שלא הכל פשוט כמו שהוא נדמה לנו כאן. הוא רואה את הכפילות, אבל הוא לא יודע איך לעשות. איך יוצרים בדיוקן העליון כשהדברים בעצם הפוכים? והיה משה רואה כל דבר ודבר על תיקונו, כמו שרואה בתוך הששית, בתוך מראה שמראה את כל הצורות. פעמים כתוב כאן משכן, אחד למעלה ואחד למטה. פעמיים כתוב כאן משכן, אחד למעלה ואחד למטה. והמשכן נקרא משכן העדות. כאן באמת הזוהר אומר לנו יש שני משכנים. זה נאמר בעדינות ובמרומז, אבל יש כאן אמירה רדיקלית שקשורה לרעיון של מה שאנחנו מכנים במחקר תיאורגיה. כל דבר שאדם עושה כאן משפיע על העולם העליון. כשמשה בונה באמצעות בצלל וכל שער העדה, הוא בונה, הוא מקים את המשכן, הוא בעצם מקים את השכינה. מקים את השכינה מהפרה, הוא בונה לה היכל. הוא מקים משכן עליון. ולא רק זה שזה קורה בעולם העליון והתחתון, אלא בעצם הזוהר אומר לנו יש משכן ויש משכן עדות. ויש רעיון של עדות. מישהו עד למעשינו. אז נחשו מי הוא העד? כאן העדה היא האם הגדולה, הבינה. הזוהר אומר הבינה שהיא מקור התשובה, והיא נקראת גם עולם החירות, והיא מקור בעצם של כל הנשמות שיוצאות ממנה. היא העדה ליצירה של השכינה. היא נבנית בדמותה. הזוהר בהקדמה שלו אומר שהאימא משילה לבת כליה, מלבישה אותה בכלי זכר, מכינה אותה להתמודד עם המציאות האכזרית והקשה, מלבישה אותה בעצם בכלי נשק, והיא מעניקה לה את הכוחות שלה לברוק מותה. גם המשכן הוא לא אחד, הוא כפול. יש משכן עליון כנגד למשכן התחתון, אחד למעלה ואחד למטה.
את הרעיון היפה הזה היטיב לתאר רבי יוסף ג'קטילה, דווקא בעיניי הוא רומז לפסוק בפרשה שלנו, קריאה הבדל של נקודה, כן, קוצו של יוד, כמו הבדל בין, המקובלים אומרים, בין אחד לאחר, אל אחד או אל אחר, הצ'ופצ'יק של הדלת והרש, החילוף הזה, כל העולם, כל רעיון העבודה זרה בעצם נמצא שם. אז מה עושה רבי יוסף ג'קטילה? הוא מקובל שככל הנראה השתייך לחוג הזוהר, לחוג מחברי הזוהר. הוא לוקח את הפסוק, אתם רואים אותו בתחתית המצגת, ושני קרשים תעשה למקצועות המשכן בירכתיים, ויהיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים על ראשו. אז כתוב ויהיו תואמים, נכון? מלמטה, ויחדיו יהיו תמים על ראשו. מה עושה מזה המקובל רבי יוסף ג'קטילה? הוא אומר, הכוונה לא לתואמים, הרי שוב, זו שאלה של ניקוד. איך עוד אפשר לקרוא את המילה תואמים? כמו תאומים. הוא בעצם מכתיב כאן עיקרון קמאי של יחס למציאות. הוא אומר, כל דבר בעולם נראה לנו בעולם מפוצל, מפורד, כפול. כן, זה עולם הריבוי שאנחנו חיים בתוכו, הוא עולם של השתקפויות, הוא גם נקרא עלמא דשיקרא לצערנו הרבה פעמים. למעלה כל הדברים הם תמים, הם אחד, הם מחוברים, כמו החיבור של האדנים והקרסים והלולאות והבריחים וכל אוסף החיבורים שעליהם הם עמלים, שהתחלנו איתם, שחוברות אישה אל אחותה, כך וכך וכך, וזה עמל רב לחבר אותם. הכפילות והריבוי האלה בעצם נועדו להעביר חוויה אחת של תמימות. מעבר להכל יש אחדות ותמימות בעולם העליון. בואו נקרא את זה בלשונו. דע והאמן כי סוד הייחוד כולו הוא סוד השם אלוהים. בסימן, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. ולפי עיקר זה אמרה תורה, הצור תמים פועלו. ופירוש הפסוק כך הוא, סליחה, הצור הגוזר הדין בחזקה אינו עושה, באכזריות אינו גוזר את הדין, אלא תמים פועלו. אלא הדין שגזר קודם לכן התייעץ בשתי המידות, חסד ודין. זאת אולי הכפילות הבסיסית ביותר שאנחנו כולנו נעים בתוכה. הפסיכואנליטיקאים יגידו שהדבר שהכי קשה לבן אדם להכיל ביחד זה אהבה ושנאה. איך מחזיקים את שתי החוויות הקמאיות האלה שבהתחלה מתעוררות ביחס להם ואחר כך לזולת ולבני ובנות הזוג ולילדים? איך מחזיקים חוויה כנה עם נדיבות הלב של אהבה ושנאה? כאן הקדוש ברוך הוא גם הוא מתמודד בתוך עולם של פיצולים, כי הדין הוא דין והחסד הוא חסד והם לא יכולים להחליף תפקידים, אבל העבודה היא לחבר את באמת את החלקים המנוגדים האלה, כמו העבודה של המשכן, שכל אחד יביא את חלקו. וזהו תמים פועלו, כי לשון תמים הוא סוד שני דברים, והוא כאילו אמר תאומים, אלא כי בלשון כבוד אמר על שני דברים של מעלה לשון תמים, ולמטה לשון תאומים. כלומר כל דבר מתגלה לנו כתאומות, כמו הכפילות שנוצרת במראה או במראה שניכר בעין, הכל אנחנו קוראים דרך נפשנו ודרך עצמנו, בעצם למעלה הדברים הם זוכים לייחוד, לחיבור, והם תמימים. מכאן, לסיום, יש לנו עוד... אוקיי, אז לסיום אני אדלג, אני אגיד משפט על הסרח העודף, בעיניי זה אחד הפסוקים היפים בפרשה, אני לא אתמקד עליו, אבל אני כן אגיד ש... אפילו לעודפות יש מידות. כלומר, אם הכל הוא בדיוק בדיוק, זאת מלאכת מחשבת, שום דבר לא יכול, אם משהו חורג מעבר לגבול, המשכן כבר לא יהיה אחד. אני לא יודעת אם כדאי, רגע נחזור בכל זאת אחורה. אני רוצה שתשימו לב כמה יפה כתוב, והיה המשכן אחד בתיאור של... רגע, סליחה. הנה, בשמות כ"ו, פסוק ו', אחרי כל החוברות אישה אל אחותו. אל אחותה, תראו כמה יפה הקביעה, והיה המשכן אחד. ואותו דבר אנחנו רואים עם הסרח העודף. האוהל הוא אחד, והכל הוא אחד. בסוף הוא זוכה לחוויה של תיקון ותמימות. אבל יש סרח עודף. וחיברת את האוהל והיה אחד.
וסרח העודף יש לו את הפונקציה שלו. אני חושבת שרומזים כאן, אם אנחנו מדברים על מרחב נשי והשכינה, מה שקריסטבה קוראת לו הבזות, התומה שבשוליים, המאיים, שאנחנו גם דוחקים הצידה, גם לזה יש מקום. הכל מוגן ועטוף, הקודש נאסף למרכז, אבל יש משהו שנדחק החוצה, ויש לו את הפונקציה שלו. לא מדלגים על הפונקציה של הסרח העודף. אני רוצה לסיים בתיאור נפלא שיש בבבלי מסכת יומה, שמתאר את מה שיש בלב קודש הקודשים. בעצם זה מתחבר עם הפתיחה של דפנה ועם עניין הקרובים. חז"ל מתארים, ואני אדלג על ההתחלה, אבל עדיין תשימו לב כמה מעניין שיש לנו בעיה עם ראשי הבדים, נראים או לא נראים. חז"ל מתפלפלים ואז הם אומרים נראים כשני דדי אישה. כלומר יש, אולי זאת פנטזיה, אבל בלב הקודש יש יסוד מזין שפע, יש חלב זורם תדיר, יש שם שפע אמהי. ולא רק שפע אמהי, אלא זוג הורים בעצם. הקרובים כאיזה באמת סצנה ראשיתית, כללית, לאומית, כוללת וקוסמית, שהיא נסתרת בלב קודש הקודשים. אמר רב קטינה, בשעה שהיו ישראל עולים לרגל, מגללים להם את הפרוכת, ומראים להם את הקרובים שהיו מאורים זה בזה, ואומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה. טוב ויפה. רעיון נפלא יש כאן. בתוך קודש הקודשים יש זוג קרובים שהם לא רק צעצועים ושעשועים ותינוקות, אלא גם זוג מאורה. מה הבעיה עם הדימוי הזה? שאם, וכאן אני הולכת בעקבות המקובלים, בניגוד לעברית המודרנית והמקראית, שגילו הריות הוא זיווג אסור, המקובלים דורשים, אני אדלג רגע לסוף, נרגן מפריד אלוף, כלומר הפריד המלך מן המטרוניתה, שכתוב ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. גילוי עריות זה להסתיר, זה להפריד את שני הקרובים שמאורים זה בזה. כל עוד המאורים זה בזה, הכל מוגן, הקודש הוא קדוש, ההיכל ההורי שמור. אם מפרידים אותם, או אם חושפים אותם לחוץ בצורה לא מותמת, זה הופך להיות עניין של בושה, של ביזוי, של קלקול ושל טומאה. וזה באמת מה שקורה, שאחר כך אנחנו יודעים גם שבאימפריה הרומית הצביעו ואמרו, זה מה שיש לכם בקודש הקודשים, כן? זה מה שאומר יש לקיש. בשעה שנכנסו נוכרים להיכל, ראו קרובים המאורים זה בזה. הם הוציאו אותם לשוק, העמידו אותם ואמרו, ישראל הללו שברכתן ברכה וקללתן קללה יעסקו בדברים הללו? זה מה שהם, את זה הם עובדים, לשם הם מתפללים, זה הקודש שלהם, זוג שמאורה זה בזה, מיד הזילום. יש לנו וריאנט על הדרשה היפה הזאת, גם על כל מיני שונאי ישראל כמובן, אבל אני חושבת שאפשר לקחת את זה כמטאפורה לשונאים שבתוכנו גם, ולהגיד מה קורה כשאדם לא יודע לשמור על היכל הורי ורוחני מקודש. וכשאני אומרת הורי אני מתכוונת בין אם זה חוכמה או בינה, השכינה וקודש הבריחו, או ההורים המופנמים. אני נעזרת כאן בתיאוריה של פסיכואנליטיקאי ששמו דונלד מלצר, שהוא יהודי כמובן, והוא באמת מדבר על קודש הקודשים ההורי כמשהו שניתן לשאוב ממנו השראה. אדם יכול ליצור בדמות הזיווג ההורי שהביא אותו לעולם, אבל הוא צריך לדעת את גבולו, והוא לא יכול לפלוש לקודש. וזה בדיוק הסכנה של ההוצאה לשוק, של הזילות, שיש אי הבנה. כל עוד בטקסי העלייה לרגל מסיתים את הפרוכת ורואים אותם שם מאורים זה בזה, מוגנים, יש כאן תפיסה של כבוד לקדושה, מרחק ממנה. ברגע שמוציאים אותם לשוק, משהו מתבלבל ביחסי הפנים והחוץ. התוך של הקודש צריך להיות שמור בפנים. וזה באמת מה שאומר המדרש באיכה רבה, היו מחזירים אותן בחוצות ירושלים ואומרים, לא הייתם אומרים שאין האומה הזאת עובדת עבודה זרה? ראו מה מצינו להם ומה היו עובדים. אז אני רוצה לסיים בזה ולאחל לנו קודם כל, שהעבודה שאנחנו עוסקים בה, כל אחד מלאכת המחשבת שלו, תלמד אותנו איך לעשותה ותשתלם מעליה, ותמשיך. ממשכן למקדש, מן הידות לקביעות, ושנזכה לשמור על הקודש במקומו הנכון, ונדע שכל דבר שנראה לנו כמו כפילות,
או פיצול בעולם הזה, יש לו יסוד אחד למעלה שהוא תמים. הצור תמים פועלו. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור רות קרה קניאל, איבנוב קניאל. ערב טוב לכולם, חודש טוב ולהתראות.